היי לכולם, אני יודע שחזרתם לעוד ולוג. כבר לא קל להחזיק אותך ביד אחת, חיים שלי. באתי להורים שלי. אוש, מי אהבה שלי? אוי, רגע, רגע, רגע. אהבה שלי. דה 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 דה. מי יפה שלי, התגעגעתי אליך. רגע, אני באה לידך. בקיצור, הגעתי להורים שלי, אחותי פה, הגעתי ליומיים ואני מאוהבת בדבר הזה שגדל ככה, יואו. אגב, זה החולצה מהחליפה שאמרתי לכם בהול בסרטון הקודם של אדידס שהייתה בכביסה. אז זו החולצה ויש לה גם מכנס ממש חמוד. אז הגעתי, אוי, שלום גם לדייזי החמודה שלי שמקנה בגימוש. בדיוק אכלנו ארוחת בוקר. אני לא יכולה להתרכז, אני לא יכולה להתרכז מאמי ולהסתכל, אני רק רוצה להסתכל עליך ולנשק אותך. אז בגדול לאחותי יש ביום שבת יום הולדת וזה כאילו לאמא של טל ולאחותי יש יום הולדת באותו יום. כן, יש לנו קטע עם תאריכים, לי ולטל יש באותו יום, לאמא של טל ולאחותי יש באותו יום, ולאבא של טל ולאח שלי יש בהפרש של כאילו ממש כמה ימים. מאמי, אתה רוצה להתהפך? תתהפך יפה שלי, תתהפך. אז בשישי שבת, בגלל שזה יום הולדת 60 לאמא של טל, אנחנו נוסעים לבית מלון, אנחנו נוסעים להפתעה. כל כך צריכה את החופשה הזו. אז אני מנצלת ככה את הרביעי חמישי שאני לא עובדת לבוא לחגוג כזה עם אחותי, זה טיפה לפני הזמן, אבל להיות איתה, ניסה אולי לאכול משהו, גם כאילו אמא שלי יכולה להיות עם קימי, אז יש כזה מי שישמור עליו, וגם גדי אמור להגיע היום, נכון? אז אולי מחר נלך לים, ובקיצור יהיה כיף ואנחנו נבלה ביחד. אנחנו לגמרי, כאילו מלא זמן לא היה לנו בילויים ביחד בזמן החיות, אז זה בא פשוט בול. רגע, בוא אני ארים אותך. רגע, הנה עכשיו את יכולה להגיד שלום. תגידו לה שהיא נראית טוב מאוד. אמא במשרה מלאה, מה? מה זה? אמא במשרה מלאה, מה? אמא תלבושת האחידה של הפיג'מה. מה הפצצה? היום אנחנו עושים טעימות. מה היום? גזר. היום קים אוכל גזר, בפעם הראשונה אני אצלם, לא, אצלם אותו לכם, לפה. זהו, דבר זה גזר מוכן, אפשר לאכל אותו. כבר עכשיו? כן, לא. לא, לא, לא. צריך לאכול. אה, שאתה מוכן? אתה לא תרוס לי עם הטעימות. בוא, אתה הולך לטעום גזר, מאמי. גזר. אוי. פותח את הפה ומחכה שזה ייעלם. בחיים שלי זה לא ייעלם, צריך לרעוס את זה. צריך לצלם גם לגבי. מאמי. פה, ג'יסודה. טוב, ממש מכון. Что это? Что это? Это фильм, который... Это фильм, который классный. А что, ты снимаешь? Да. Ура! Это что? Это для акватив. Ну а что? Что есть, то есть. Да. Это серум для Мицука Ом. Маза приятная, я ставила. Я в пенсии. Да-да. Ай, а байт казами в урган барек, коли зман. Ай, бедный урган. Я вот так сейчас выкинь бо. Да, макариот, маза кашур алину. Атик шелах. Маза кашур алину, ки им айали хедер.
ואת יכולה לשים שם דברים. אז התיק שלי היה בחדר, ג'ן, אבל אין לי חדר. קודם כל יש עוד חדר למעלה. יפה, את יודעת, אני אוהבת את זה. קנו ספה, שיהיה לך ולתינוק נוח לישון שם, ספה אורתופדית. לא הבנתי. איפה את ואיפה התינוק? פה בחדר ליד. איך בסוף בחדר שלי כולם? אתה יכול להסביר לי? עכשיו, כל לא מתעורר כל הלילה, אתם יכולים לעבור למעלה. מה נראה לך שהוא לא קם? אתה יודעת מה הוא עשה לי היום בלילה? מה? משתיים ישן איתי והתעורר כל הזמן. בסדר, איתך, את לא צריכה לרדת למטה. הוא כבר לא אוהב ככה כמו תינוק, מה את חושבת? זהו. הוא חושב שמשכיבים אותו לישון, אז הוא מתעצבן. יאללה, לילה טוב. קימי ג'ו צפייץ, תגידי לו. קימי ג'ו צפייץ. הוא לא רוצה, הוא יודע. קימי ג'ו צפייץ. קים ידיע יאללה, קים לילה טוב. אני שרופה עליך. יאללה, לך לשחק. נוסעים לים, סטיב, תגיד שלום. אנחנו יושבות פה מאחורה, אני אגיד לכם למה, כי הגשם של גדי צריך כיסא משלו, הנה. בהחלט זה חשוב מאוד. בקיצור, סטיב, תגיד שלום, אתה כמו טל, אתה לא רוצה לשתף בבלוגים שלי, אה? ג'ן, שלום. אין פעם. מה? אין פעם. אני עם אנרגיה פה. טוב, בסדר, ניפגש בים. על קולה, היא אמרה. לא, אני אמרתי תודה שהמציאו אותה, לא את ג'ן. לירה הייתה מאוד עצומה. היא לא הייתה עצומה, והיא גם לא הייתה שמחה. ביום חם כזה, אחרי ים, אין משהו שבאמת אני גם רוצה יותר מכל הכל. היא כבר לא הייתה טלפון. ידעתי ממש נהנה. סתם, יאמר לזכותו, הוא לא נגע בטלפון כל הים. כל השעות האלה הוא לא נגע בטלפון. אבל אתה מדבר על רעננה. רק שתדעו, גדי, הם לא שומעים אותי בדרך כלל. רק שתדעו שהחוף היה מה זה מגיעים. הכל היה חלקיקים שנפלו בפלסטיק. פשוט נגענו לשחוק, וזה היה ממש מבלס. אם גדי מצלם אוכל, גדי מתלהב. מצלם אותה מפה. את החלק שלי. אני לא נגעת עם הפיצה. אנחנו שוב הלא קשרים. זה חלק שלה? גדי, מה אתה עושה? תקחו לי את הכוס. ג'ן זרקה לו את הכוס. תשתה גדי, זה 23 שקל קנקן, תנצל עד הסוף את כל שלוק, תיקח את זה איתך. טוב, חזרנו לבית של ההורים, זהו, אני אחרי מקלחת, איזה הרגשה כיפית. אין הרגשה יותר כיפית בעולם הזה ממקלחת אחרי ים. היה לי כל כך הרבה חול. הפיצה הייתה סופר טעימה, ממש מומלץ. קוראים לזה פורנטו, אם אני לא טועה, פורנטו פיצה בר. ונראה לי שאני אסיים את הוולוג פה. אני יודעת שהוא יצא טיפה קצר, אבל לא בא לי שהוא יגלוש כאילו גם כשאני חוזרת הביתה וזה. אז אנחנו נסיים אותו פה. וזהו, אני מאחלת לכם המשך יום מדהים. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו להשאיר לי לייק. אם אתם שומעים את קימוש ברקע, בוכה. אז לא לדאוג, ואל תשכחו להירשם לערוץ. אני אוהבת אתכן ושולחת לכן נשיקות, ביי ביי.